נתאר לעצמנו שיש בנק, בנק מהכי גדולים בעולם, שמציע עסקה לתושבים. כל מי שמשקיע בבנק הזה סכום של 10,000 דולר ומעלה, הסכום הזה יירשם לו בכל הסניפים. אם יש 1,000 סניפים, ברגע שהוא ישקיע 10,000 דולר, למחרת יש בחשבון שלו 10 מיליון דולר, כי יש לו בכל סניף 10,000 דולר. העולם הזה, למי שמבין את הרוחניות שבו, זה משהו מסוג העסקאות האלו. אומר הגר"א, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מהכוח של התורה הקדושה, והאור המרכזי ביותר זה האור של שם יוד קי וו קי. השם הזה הוא כל כך קדוש שאסור לנו להגיד אותו. רק בבית המקדש היה מותר להגיד את השם הזה של יוד קי וו קי, ולעתיד לבוא אז יהיה מותר להגיד גם את השם הזה. אומר הגר"א, יש האורות הרוחניים ששמם שם יוד קי וו קי, יש מציאויות רוחניות, אורות רוחניים עליונים, שבהם תלוי כל העולם כולו. גם בנשמה של האדם יש אורות כאלו, וגם בכללות העולם יש אורות כאלו. עכשיו, כמה שמות הוויה כלולים בנשמתו של כל יהודי? אנחנו לוקחים את השם הוויה, מסדרים את האותיות שלו בכל האפשרויות שאפשר לסדר את זה. זה 12 אפשרויות. יש 12 חודשים בשנה, אומר הגר"א, הם מכוונים, גם האריז"ל אומר את זה, הם מכוונים כנגד 12 השמות האלו. עכשיו אומר הגר"א, יש ניקודים, יש 9 אפשרויות במה לנקד. ממשיך הגר"א ואומר, אבל אפשר גם לנקד בניקוד שונה, עוד אחת בקמץ, עוד אחת בפתח. אז כמה אפשרויות יש לנו לנקד את השם הוויה הזה? אומר הגר"א, יש לכל אדם כלול בנשמתו כביכול מיליארדי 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 מיליארדים, וכולם נכונים, כולם קיימים. כל המצב של האדם בעולם הזה ובעולם הבא תלוי במצב של כל האורות האלו. כמה הם חזקים, איזה מהם יותר מהירים, מה הסדר שהם הולכים, כל העניינים, זה הקובע את כל הדברים שנעשים ומשתנים בעולם, הכל תלוי בזה. כל מצווה שאנחנו עושים מתקנת בכל השמות הוויות האלו, במיליארדי מיליארדים האלו. ואם חס וחלילה מישהו נכשל בעבירה, זה גורם חושך בכל השמות האלו. כל אדם כפי דרגתו, בשעה שמתפלל, כל פעם שמזכיר שם השם, יכוון לחבר את עצמו חזק אל השם יתברך, ועל ידי זה האור ייכנס חזק חזק בנשמתו. וגם אם הוא זוכה, הוא זוכה שהאורות שהוא אומר את השם השם יאירו לתוך נשמותיהם של השומעים אותו, על ידי אהבה ישמות שיש בתוך נשמותיהם.